זה עמי שטיבל היקר, כיף שאתה פה עוד פעם, ואנחנו ישר ניכנס ישר לעניינים, כי יש לי המון מה לשאול אותך. הכנתי לך רשימת שאלות לא פשוטה, אתה אפילו אמרת, ואני באמת רוצה שניתן ערך אמיתי בתוך המפגש הזה, להמון נשים ששואלות את עצמן מה עכשיו ואיך אני מתקדמת מפה. אז לפודקאסט שלנו קוראים Be Woman, יש לזה דאבל מינינג של Be Woman כאישה וגם Business Woman, והכותרת משנה היא מעיסוק לעסק, ואני רוצה להתחיל דווקא בזה. בוא נתחיל מההתחלה, מה ההבדל בין עיסוק לעסק? מתי את הופכת להיות אשת עסקים, ומתי יש לך פשוט עסק או עיסוק? קודם כל אני גם מאוד שמח תמיד להתראיין אצלך, את מראיינת מצוינת. תודה רבה. והשאלה הזאת תמיד מעסיקה הרבה מאוד אנשים שהם בעלי מקצוע. ובעלי מקצוע בדרך כלל מתרכזים במקצוע שלהם, ב10 אצבעות או בחשיבה שלהם וכולי, אבל העסק הוא הם עצמם, וכל התפוקות וכל ההכנסות וכל הזה נובעים מהיכולת האישית שלהם, והיא מוגבלת לפעילות הזאת. אז זה בעצם השנייה, אם אני אומרת את מה שאתה אומר במילים אחרות, אתה אומר, יש הבדל בין יש לי עסק לבין אני העסק. אני העסק זה בדיוק... אתה אומר, זה רק אני ב10 האצבעות שלי. נכון, זה עיסוק. אני יודע לבצע את הפעולות כבעל מקצוע, אם זה קוסמטיקאית, רופא שיניים, כל אחד זה. ובעצם אני מתמקצע ומתמקצע ומתמקצע, ונהיה בעל מקצוע יותר טוב. ויכול להיות שגם ההכנסה שלי גדלה בהתאם, אבל בסוף יש לזה איזושהי מגבלה, שהיא היכולת שלי, והזמן שלי. זאת אומרת שאם אתה לא עובד, אז אתה גם לא מרוויח. בדיוק. זה מה שאתה בעצם אומר. בדיוק. אם זה תלוי בידיים שלי, אני עובדת עכשיו, אני מרוויחה, הפסקתי רגע לעבוד, יצאתי לחופשת מחלה, או רציתי לנסוע לחופש, אין לי כלום. כן, או שיש לי, אוקיי. זה אני העסק, ואני בעל המקצוע, ואני זה שבעצם עובד בזה, ואני מתפרנס מזה, וזה בעצם מי שיש לו, הוא בעל מקצוע. כזה או אחר. הדרך היחידה שלא תהיה לך, זה לא יהיה רק עיסוק, אלא עסק באמת, היא להעסיק אנשים אחרים, או שיש עוד דרכים? לא, יש הרבה מאוד דרכים, אבל הדבר הראשון שצריך זה לרצות. אז אולי היום זה מאוד פופולרי להגיד, אני רוצה לעשות עסקים, ואנשי עסקים הפכו להיות סלבס, כמו שפעם כוכבי קולנוע, ומי שיש לו עסקים יותר גדולים, הוא נחשב למישהו שמצליח יותר וכולי, אז כולם אומרים, וואו, אני רוצה לעשות עסקים, ומקנים באלה שעושים עסקים, וכשאתה שואל אנשים, כן, אני רוצה להתקדם, ואני רוצה לעשות עסקים, לא בהכרח הם יכולים לעשות עסקים, מכמה סיבות. הסיבה הראשונה זה שאין להם את הסט כלים. אוקיי, מה זה הסט כלים לעשות עסקים? סט כלים זה קודם כל ראייה רחבה יותר. לראות תמונה. מה הכוונה? לראות, אני רוצה לעשות משהו, מה זה אומר? אני עכשיו רוצה להיות קוסמטיקאית, לצורך העניין, מה זה לראות תמונה? זה לצאת מהקליניקה, לצאת מהעיסוק, לראות את עצמי מנהלת אנשים, יש לי מכשור שמאפשר לי לא לעבוד, יש לי הרבה מאוד דברים שמאפשרים לי לנהל אותם, או שיעבדו בשבילי. אתה מתכוון למשל... או לשכפל את היכולת שלי על ידי הדרכה של אחרים, וליצור באמת תשתית, אבל אז גם צריך לדעת לנהל אותה, וגם לדעת לקחת סיכונים, וגם לדעת להתחלק, וגם לקבל החלטות אחרות לגמרי, מאשר אני לעצמי, ואני בעצם בעל מקצוע שפועל לבד, והכל באחריותי. אני דווקא רוצה להישאר איתך דווקא עם המשפט הזה של לקחת סיכונים. ויש לי שאלה אליך. איך אני מבחינה בין השקעה שהיא נכונה, לבין הוצאה שהיא לא נכונה? יש לי איזה דרך, אתה יכול לתת למישהו, למי שמאזין לנו, את הפטנט הזה? השקעה זה דבר שהוא קשור גם למה שאמרתי קודם. אתה יכול להשקיע במקצוע, ואתה יכול להשקיע בעסק. זה משהו אחר. זה למשהו אחר. כי אם אתה משקיע במקצוע, אז אתה הולך ללמוד יותר, אתה מביא עוד מכשירים כדי להשתכלל במקצוע שלך, אבל אם אתה משקיע בעסק, אתה כבר משקיע בדברים אחרים, אתה משקיע במכונות שיעבדו בשבילך, באנשים שיעבדו בשבילך, אתה משקיע בשיווק
שהוא כבר מעבר לפעילות שלך ב10 אצבעות שלך, זה סוגים שונים של השקעה, זה סיכונים אחרים וכו'. זה מאוד מעניין, כי גם בהשקעה שהיא בעיסוק, כן, כמו שאמרת, במכונות, בשביל שיהיה לך או לימודים, היא השקעה שאולי יש לה תוצאות יותר מהירות, אבל תוצאות קטנות יותר. היא משאירה אותך באותו מקום, רק ממקצעת אותך יותר, וגם אפילו אולי נותנת לך יותר הכנסות, אבל היא משאירה אותך עם תקרת זכוכית מאוד ברורה, של 10 אצבעות, ועיסוק עם עצמך, והכל תלוי בך. אתה לא מסוגל לפרוץ ולעשות לעשות פעולות שיאפשרו לך לראות, למנף את היכולות האלה לאיזו הכנסה שיורית או לפעילות הרבה יותר גדולה, מעבר לכותלי הקליניקה. יש לי שאלה, נגיד אתה בא אליך עכשיו, אגב זה קורה הרבה פעמים, באות אליך לייעוץ, קוסמטיקאיות שרוצות והיא אומרת לך, אני רוצה להתפתח, אני רוצה לגדול. מה השאלה הראשונה שתשאל אותה? במה את רוצה להתפתח? להתפתח בנושא המקצועי או בנושא העסקי? תגיד לך כמובן, ואני משחקת את המשחק, היא תגיד לך בנושא העסקי, אז מה תגיד לה לעשות? אז בוא נדבר על זה. בואי קודם כל תספרי לי מה את חולמת. כי הכל מתחיל באיזשהו חלום, בלראות איזושהי תמונה, בלהרגיש משהו. וזה יכול לבוא גם לפעמים ממצוקה, היא יכולה לבוא ולהגיד, די, אני לא יכולה יותר כבר להתעסק במה שאני מתעסקת, זה משעמם אותי, זה מעייף אותי וכו'. הייתי רוצה לצאת מהמצב הזה, ולייצר איזושהי אנרגיה אחרת. ומפה מתחיל בעצם הדיון, כי הצורך חייב להתקיים, הצורך שלה להשתנות ולשנות את הפוזיציה שהיא נמצאת בה, חייב להתקיים. כי אם היא נהנית ממה שהיא עושה, רוב הסיכויים שהיא תישאר שם. כן. הדברים הגדולים קורים מזה שאתה מגיע לאיזשהו מיצוי, מאיזושהי תחושה שאתה רוצה ללכת הלאה, ואתה מבין שבדרך הזאת שאתה פועל כרגע, אתה בדדלוק. שזה בעצם מקפיץ אותי ישר לשאלה הבאה, של מתי, איך מזהים את הרגע שבו, אתה אומר, עכשיו זה הזמן לעלות מדרגה, אז אתה אומר שבדרך כלל זה בא ממצוקה? זה בא מהתובנה שלא מספיק לי מה שקורה עכשיו, אני רוצה משהו אחר. שאני מרגיש לא מספיק ממצא את היכולות שלי. מזה שראיתי מישהי אחרת שעושה עסקים ואני לא. כן, זה קינת סופרים כזאת. כן, וקראתי בעיתון וראיתי בטלוויזיה, ואז אתה אומר, וואו, גם אני הייתי רוצה להיות כזה. ואתה שואל את עצמך, איך אני יכול להיות כזה? ואז יש כל מיני כיוונים שהדבר המשמעותי בסיפור הזה, זה באמת להרגיש את זה ולרצות את זה. וגם לדעת שכדי לעשות את זה, אתה צריך להתחבר. למה להתחבר זו כבר שאלה אחרת. אתה מתכוון למשהו להתחבר או להתחבר למה? להתחבר לאנשים. להתחבר לאנשים. בדרך כלל מה שעושות קוסמטיקאיות או בעלי עסקים עצמאיים, לוקחים יועץ עסקי. כן. עכשיו, מה היועץ העסקי הזה עושה? הוא בדרך כלל מעצים אולי את היכולת שלהם בדלת אמותיהם. את הבדידות שלהם. את הבדידות שלהם. הוא בסך הכל עושה סדר במה שהם עושים, לוקח אלמנטים מסוימים ומעצים אותם ונותן להם זה, אבל הם בסוף נשארים בעיסוק שלהם. הם לא פורצים לעסק בדרך כלל. המטרה שלו זה לעשות אופטימיזציה ולעשות סדר בעיסוק. כן. כדי לעבור שלב, צריך למשל לקחת שותף. להתחבר למישהו שמשלים אותך. כן. להשקיע עוד כסף באמצעים שהם לא אמצעים של המקצוע עצמו, אלא כוח אדם ודברים נוספים, שבדרך כלל יועץ עסקי, הוא לא בא לזהות את היכולות האלה אצלך. אתה צריך לבוא איתם מעצמך, להרגיש את זה. הוא לא בא במנדט הזה, הוא בא לעזור לך בתוך העסק שלך, הוא לא בא לעזור לך לחשוב בצורה של יזם. בדיוק. כן. וזה הבדל מאוד גדול. לכן אתה צריך תמיד לחפש את הפרטנר המתאים. לא את הייעוץ, אלא את הפרטנר המתאים שמשלים אותך. אם תמצא, יכול להיות בעל, זה יכול להיות חברה או חבר, אבל תמיד, עכשיו, אי אפשר, אם אתה רוצה, אני כבר אמרתי את זה. זה סתם, אתה יודע, כי תמיד אומרים משלים אותך, ואז אנשים מקשיבים לנו ואומרים, מה זה הכוונה משלים? אני סתם לא נותנת דוגמה, ותגיד לי אם אני, למשל, אם אני אישה של אנשים,
ואני מאוד טובה ביחסים, וזה אני אקח מישהו יותר אדמיניסטרטיבי לידי. נכון. שותף שהוא יותר ידאג לכספים. נכון. או אם אני יותר אשת יזמת, ותמיד יש לי רעיונות, אז אני אקח מישהו שהוא יותר ביצועיסט, ומתעסק בדברים הקטנים, או מנהל. כן, נכון. כן. זאת אומרת, אני תמיד צריכה לחשוב גם, זה צריך לבוא ממקום שאני מודעת לעצמי, ואני מכירה את עצמי, ויודעת מה החוזקות שלי, ומה החולשה שלי, ואיך אני יכולה לקדם את עצמי. זה המפתח להצלחה. כשאתה מודע לעצמך, אתה יודע מה היתרונות שלך ומה החסרונות שלך, ואתה מבין שאתה לא יכול לעשות הכל לבד, והמשמעות של אני לא יודע לעשות הכל לבד, אני צריך להביא או אנשים שאני סוחר אותם מבחינת משכורת או דברים כאלה, או שותפים. ורק ככה אני יכול להתקדם. בדרך כלל אם אתה מנסה לעשות את הכל לבד, ולחסוך כסף, ולהרוויח את הכל בעצמך, שזה כבר קשור לנושא אחר שאני רוצה לדבר איתך, על תודעת שפע, על המקום הזה של להחליף כסף, זאת אומרת, למכור, לקנות, להכניס שותפים, להשקיע, המקום הזה שהוא בעצם מביא שפע, ותמיד אנחנו, יש לנו שיחות כזה. זה הכל קשור בהכל, בסופו של דבר יש אנשים עם יכולות ורצונות, שמאפשרים להם לקבל שפע, ויש אנשים שרואים את סעיף ההוצאה, ולא את סעיף ההכנסה. מה זה אנשים מצליחים שיכולים לזמן שפע? שהם כל הזמן רואים רק את ההכנסות. כן, הם פשוט רואים כל הזמן את ההכנסות. כן, לא מה לא, כן. הם כל הזמן רק מבינים שהם הולכים להרוויח יותר, והם פועלים כדי להרוויח יותר. אבל אני דווקא רוצה כאן להתקיל אותך, כי אתה הרבה פעמים, אחד המשפטים שאתה תמיד אומר, נשים הן לא כאלה יזמיות, הן יותר מנהלות טובות. זה משפט שאתה אמרת לא מעט פעמים. ומצד שני, יש לנו המון נשות עסקים, אני לא אקרא לזה נשות עסקים, בכל אופן יש המון עצמאיות בארץ, מאות אלפי אנשים שהן נשים דווקא בבונות עסקים. עצמאיות קטנות, רוב העסקים הקטנים זה של נשים. רוב העסקים. רוב העסקים הקטנים זה של נשים. אבל אנחנו כרגע דנים בשאלה איך עושים עסקים, לא איך בונים עיסוק. בסדר, אתה צריך להתחיל ממשהו. אני לא התחלתי אף פעם מעיסוק. אף פעם. למה? כי אני לא מוכשר לשום דבר. אז אמרתי, אם אני לא מוכשר, אז אני אקח אנשים שיעשו את העבודה בשבילי, ואני אחשוב... לא הייתה לך ברירה, אתה אומר. גם אולי, אבל אני חושב שקצת מעבר לזה, אני נותן לעצמי קרדיט, תמיד ראיתי משהו גדול, תמיד חשבתי על משהו גדול. אבל תמיד היית יזם. ואתה בעצם, אני שואלת אותך, איך אתה יכול, מה היית מציע לאישה, לנשים עצמאיות שיש להם עסק קטן, מה הן צריכות לפתח בצורת הסתכלות שלהם בשביל להפוך ליזמיות? כי כל מה שאתה מדבר זה בעצם על יזמות, על זה שלקחת את מה שיש לי ולהפוך אותו למשהו יותר גדול, שלא תלוי רק ב10 אצבעות שלי, ועל צורת חשיבה אחרת, לראות את התמונה. צורת החשיבה היא לגמרי אחרת, את צודקת, והיא מתחילה בלחלום, כמו שאמרתי. את צריכה קודם כל לחלום, לרצות ולראות תמונה מסוימת שאת רוצה להיות בה. שאת רוצה לראות עסק גדול, ואת רוצה שהאנשים יעבדו בשבילך, ואת רוצה להצליח ברמה שאנשים ידעו מה את עושה, וההכנסות שלך יגדלו. כאילו אתה אומר, לדבר על החלום בלי בושה, להגיד אני רוצה להיות מפורסמת, אני רוצה להיות מיליונרית, לגמרי. אני רוצה שהילדים שלי יעבדו אצלי, לגמרי. להגיד את החלומות, לגמרי. לשים אותם על השולחן, לגמרי. קודם כל, לפנטז שם הכי... רוב האנשים לא חולמים. למה? יש הרבה אנשים שתשאל אותם מה הם רוצים, הם לא יודעים להגיד לך. נכון, כי הם דיכאו את הנושא הזה אצלם. הם כל היום דיכאו להם את היצר הזה של לחלום ולרצות, מאז שהם ילדים. הסבירו להם שהם פנטזיונרים, שהם לא ריאליים, שבעצם הם צריכים להתפרנס, ורוב האנשים הפכו להיות שכירים בעקבות זה. אלה שבכל זאת הצליחו להיות עצמאים, ועצמאיות קטנות, לא בהכרח הפכו להיות אנשי עסקים, אלא בחרו בעצמאות כחלק מהעניין של המקצוע שהם פועלים. רק חלק מאוד קטן של האנשים הפך להיות אנשי עסקים. אז אני אשאל אותך מה לדעתך, ואנחנו יודע, הנושא שלנו זה נשים, ובתחום הביוטי, מה לדעתך הצעד הראשון, שכל אישה בתחום הביוטי, אני מדברת על זה, אבל יכול להיות שזה מתאים לכולם, צריכה לעשות בשביל להתחיל לחשוב כמו עסק, לא כמו עיסוק. לחלום, זה הדבר הראשון. קודם כל. ואז אחרי שהיא חולמת, היא צריכה גם להגדיר מטרות. עכשיו, מטרות זה לא להגיד אני רוצה, אלא להבין במספרים. מטרות מספריות, מספריות, כסף? כמותיות.
אחרת, היא לא יכולה להגיד... אני רוצה להרוויח 300,000 שקל לחודש, כן? כזה? ככה? בדיוק. אוקיי. אחרת זה לא שווה שום דבר. אז זה מה שהתחלנו את הדיון, את השיחה בינינו. כולם רוצים עוד, כולם רוצים יותר. רק אלה שיודעים לראות את התמונה וממש להרגיש שהם חלק מהתמונה הזאת, ולדמיין אותה ולחוש אותה, ואז לתרגם את זה למטרות מספריות, שאחר כך הופכות להיות איזושהי תוכנית עסקית, והיא הבסיס לכל הדבר הזה. כי כשאתה יודע לכמת את הדברים ולשים מספר, אתה גם יודע לבנות תוכנית עסקית כדי להתקדם, להגדיר את המוצר, להגדיר את הפעולות שאתה צריך לעשות, ולפרק את המטרות לשבועיות. אוקיי, אני הבנתי, אני עכשיו חושבת מדמיינת את הדבר הזה שהקוסמטיקאית באה ואומרת, אני עכשיו רוצה לחלום, ויש לי את החלום ואני רוצה, והיא עושה את כל הצעדים האלה ובונה לה תוכנית עסקית, אבל העסק לא מתקדם בקצב שהיא הייתה רוצה. אז קודם כל, יש לי בשבילה בשורה טובה. מה? לאף אחד הוא לא מתקדם בצורה שהוא רוצה. כל מי שמתחיל עסק, בשלוש שנים הראשונות, בטוח שזה לא יתקדם כמו שהוא רוצה. אוקיי. כולם חווים את אותה חוויה. 3 שנים זה לוקח? זה לוקח. אני בטוחה שעכשיו חצי מהאלה שמקשיבים לנו ורצו לזה, אמרו, רגע, אני 3 שנים לא מחכה. בסדר, אז אבל אולי זה לא רק זה, אולי ככל שאתה עושה משהו יותר גדול, זה לוקח... אם אתה עושה משהו גדול, באמת לוקח 3 שנים. אם אתה רוצה לעשות עסקים, אם אתה רוצה לעבוד עם עצמך, אז לא דיברנו על... זה המציאות שלך. כן. אבל אם אתה רוצה לעשות עסקים, אתה צריך לקחת בחשבון... משהו שהוא יותר גדול ממך, לבנות משהו גדול. שזה לוקח את הזמן שלו, וגם הרבה אכזבות, והרבה כישלונות, והרבה ניסוי וטעייה, והרבה מצקצקים מסביב, שיגידו לך, תפסיק. תמיד זה... נהוג לספר את הסיפור על הצפרדעים. צריך לעבור ממש, כן. איזה סיפור? על הצפרדעים. שמה? ששתי צפרדעים נפלו לכד של חלב, וניסו לקפוץ, והשפה הייתה גבוהה מדי, ולא הצליחו לצאת החוצה, ובסוף אחת התייאשה, וכל הצפרדעים עמדו למעלה, וצעקו, תפסיקו, ואז אחת התייאשה, ובאמת טבעה, ואחת הצליחה לצאת בסוף. מה הסתבר? שהיא חרשת. אז צריך להיות חרשים כשאתה רוצה לעשות עסקים, להאמין במה שאתה רוצה, להיות כל הזמן מחובר לחזון שלך ולרצון שלך. כי בדרך יש כל כך הרבה עיקולים ושיעבודים, כל כך הרבה דברים משתנים, אבל אם אתה באמת מאמין במה שאתה עושה, אתה תצליח. תגיד לי, איזה טעות מהניסיון שלך, גם יש לך הרבה הצלחות והיו לך גם הרבה טעויות, איזה טעות אתה חושב שבדרך כלל אנשים עושים כשהם בונים עסק? מה הטעות, אולי זה אחת, אולי יש כמה טעויות שהן... קודם כל יש הרבה טעויות, יש גם תנאים סביבתיים, שוק משתנה, והם לא זיהו שהשוק משתנה. אוקיי. יש מצבים של ניהול שהוא לא מספיק טוב, והוא לא מספיק מהודק, והוא לא נכון, ואולי הוא מתאים ליזמות, אבל לא מתאים לניהול. צריך לדעת את ההבדל בין יזמות לבין ניהול. ניהול לא... אבל זה כבר נשמע ממש שאתה הולך ללמד תואר, אתה יודע, זה לא בשיחה אחת. אני שואלת את עצמי, אם יש טעות שבדרך כלל אנשים עושים כשהם רוצים להפוך להיות עסק, ומהניסיון שלך אתה יכול להגיד להם, לשם אל תיכנסו, או לשם תזהו, אם יש דבר כזה, אולי אין, אולי זה באמת כל... קודם כל אין משהו אחד. יש זה תמהיל של כמה דברים ביחד, גם האישיות, גם המוצר עצמו, גם השוק, אבל מה שחשוב זה שאתה תהיה מספיק ערני, וגמיש במחשבה, ומסוגל להשתנות, ולחיות בתנאים שהם לא ברורים לגמרי, וזה רוב האנשים לא מסוגלים, כי ברגע שהם לא באיזושהי מסגרת ברורה, ודברים שהם מאוד מאוד חד ערכיים, הם בדרך כלל... זה מאוד חשוב מה שאתה אומר. הם בדרך כלל לא מסוגלים להתמודד עם זה. השינויים יכולים להיות מאוד מהירים, ואתה צריך להיות מספיק חזק כדי, גם מול הסביבה וגם מול העסק כדי לעשות אותם, ואתה בסוף צריך 5% מזל. צריך עוד מזל. וזה באמת אני חושבת על העניין הזה של הגמישות, כי בסוף אתה, להיות עצמאי ולהיות בעל עסק, לא עיסוק, אתה באמת זה דורש ממך המון גמישות. אתה כל הזמן צריך להיות ער וחד, ומסוגל לשנות, בדיוק. מאוד ערני ומאוד סקרן, וכל הזמן להתעדכן, וכל הזמן זה, וגם לדעת לגבי סביבך את הצוות הנכון.
כן. הצוות הנכון שמחובר אליך, לרעיון שלך, שיודע ללכת איתך, זה בעסקים. כשאתה עצמאי, אתה לא צריך את כל הדברים האלה. תגידי, לא, אני מחזירה, כי אני לדעתי עוד מעט נגמר לנו הזמן, ואני קצת בלחץ, כי יש לי עוד הרבה מה לשאול אותך, אבל מה זה בעיניך עסק נשי מצליח? יש דבר כזה, יש לך איזה מודל בראש שאתה אומר את זה? אני חושב שבסוף העסקים זה עסקים. אם זה נשי או גברי, זה לא משנה. אם זה נשי או גברי, זה בסוף יכול להיות נשי או גברי, בסוף זה משהו ש... אבל יש איכויות לנשים, דווקא בניהול, בעסק, שיכולות לבוא לעזרתן דווקא. חד משמעית, יש תחומים שמדברים יותר לנשים, והן רוצות להיות שם, במקום הזה שהן מבינות, מרגישות הרבה יותר. אני מניח שבתחום הביוטי למשל, זה תחום שכל אישה הייתה רוצה להתעסק איתו, באיזושהי צורה. לא תמיד היא יכולה להגיע לזה, אבל מי שמגיעה לאיזשהו מקום שהיא אוהבת אותו, והיא מרגישה טוב בו, וזה עושה לה כיף, ולהתעסק ביופי, ואז היא גם יודעת לעשות מזה ביזנס, אז זה מושלם. כן, היא ניצחה זה מושלם. כן. אבל יש... ניצחה את הכל. כן, זה יכול להיות אופנה, זה יכול להיות ביוטי, זה יכול להיות... אבל היום... הצעירים של היום זה גם בהייטק, וזה גם בהרבה דברים אחרים שהם לנשים וגברים באותה מידה. אין שום הבדל היום בין גבר ואישה ביכולות בהייטק. יכול להיות הבדל ביזמויות, ביכולות. כן, ביזמויות אתה אומר דווקא. אז הייתי רוצה לשאול אותך בתור מר קוסמטיקה האמיתי, אבל אתה יודע, עם עסקים לפני... התחלת את הכל, והיום אתה עושה את זה שוב פעם בגדול. נולדתי עם קרם ביד. ממש, עם קרם ביד, שזה סיפור בפני עצמו, עם אמא שלך, מאיפה זה בא כל הדבר הזה. שכמה היא הייתה מחוברת לביוטי. מה החזון שלך עכשיו לשוק הקוסמטיקה, שאתה מסתכל על קוסמטיקאיות, אני מדברת דווקא על השוק, על הקהל שאנחנו עובדים איתו, ותומכים בו, ומקדמים אותו. מה החזון שלך עבורן? לאן אתה חושב שזה הולך, השוק הקוסמטיקה בישראל, הקוסמטיקאיות? אני חושב שהשוק המקצועי הולך להשתנות בצורה מהותית, וברמה של ההתמקצעות, הוא הולך להתמקצע בתחום של, כמו ברפואה, של התמחויות. זה לא יהיה קוסמטיקאית כללית, כמו רופא כללי. כן, כמו שיש רופא לכף רגל, כף רגלי השמאלית, פה עכשיו יהיה... בדיוק, זה הולך להתמחויות, וזה כבר מתחיל, אקנה ופיגמנטציה, זה משהו שאתה מציע היום לקוסמטיקאית להתמחות במשהו? אנטי-אייג'ינג, אני בכלל מציע למתג את עצמך סביב יכולת מאוד מאוד ספציפית. זה נותן הרבה כוח, זה מבדל אותך, ואתה... זה גם רציני. ואתה גם יכול לגבות על מחיר יותר גבוה, על התמחות. כן, על מומחיות, כן. על התמחות. ולכן גם השוק המקצועי של הקוסמטיקאיות הולך למקום הזה פעם אחת. ופעם שנייה, בגלל הכניסה של אלמנטים כמו טכנולוגיה ניידת וטכנולוגיה ביתית, הקוסמטיקאיות צריכות להתחבר לנושא הזה, ולראות בטכנולוגיה את השלב הבא, בטיפול בבית של הלקוחה, ולדעת להתחבר לזה, להדריך את הלקוחה, ולשלב את זה בפרוטוקולים שהיא ממליצה ללקוחה. זה מאוד ברור שזה יקרה. יש פה גם את העולם של האונליין, שהוא יכול לפתח. אני חושבת שכאן דווקא הקוסמטיקאיות מגיעות מול העולם של האונליין בנושא של הטכנולוגיה הביתית, כי הטכנולוגיה הביתית תהיה כל המחקרים מראים בכל בית. בסוף, כל אישה בשנה, שנתיים, 3 הקרובות, תהיה לה טכנולוגיה בבית. השאלה אם זה יגיע דרך הקוסמטיקאית שלה, שמבינה אותה, שיודעת מה היא צריכה, ולתת את הטוב ביותר, ותיצור את האמון ואת הבונדינג הזה, או שהם ילכו לאתר ויקנו בקנייה אימפולסיבית, כי היום היא קמה עם האור שלה נורא מקומט. חד משמעי, הקוסמטיקאית היא האוטוריטה המקצועית, לטובת הלקוחות הסופיים, בשימוש בקרמים ובטכנולוגיה הביתית, בהמשך לטיפול בבית. זה חד משמעי. יחד עם זה, בהתפתחות של קוסמטיקאית, אני רואה גם את האפשרות שהיא תשתמש באונליין. היום יש טכנולוגיות שהיא מסוגלת גם לתת עצה באונליין, כן. לא רק פיזית. כן, זה ההיברידיות הזאת. זה חלק ממה שדיברנו על המינוף של היכולות שלה, שהיום האונליין מאפשר לה למנף את זה דרך האונליין. עכשיו, עמי, שאלה לסיום.
כמנכ"ל, כבר, ציק צ'ק. אני תמיד נהנה להיות איתך. מנכ"ל ספייסטאץ', בזה שיש לך אותי הרבה. מנכ"ל ספייסטאץ' ישראל, מנכ"ל וומן קוסמטיקס, מוביל והוגה ויזם של כל הדברים הנפלאים שאנחנו עושים היום. תודה. והייתי רוצה לשאול אותך, מה הכי נותן לך סיפוק היום? ממה אתה הכי נהנה? קודם כל, אני נהנה מחדשנות. אני נהנה להוביל. אני נהנה לשנות את השוק. אני נהנה לעזור לאנשים לעשות שינוי בעצמם, ולהצטרף אליי לחלום שהם חלק ממנו. החיבור הזה לאנשים, לחדשנות, להובלה, זה מה שמרגש אותי. הדבר האחרון שאני אוהב, זה לעשות מה שאחרים עושים. ולא להשפיע על חיי האנשים במובן הטוב, שהם יתקדמו והם יהפכו, אז זה ווין ווין. הם מתקדמים, אנחנו מתקדמים, נוצרת פה איזושהי אנרגיה שאני מאוד אוהב אותה. מדהים, ואני עוד שאלה אחת שאני לא אוותר לך, כי התחלנו את זה בחלום. אמרת שצריך לראות תמונה, וצריך חלום. מה החלום שלך עכשיו? כי גם אתה, אני יודעת, מכירה אותך ויש לך תמיד את החלום הבא. מה החלום? החלום שלי זה, אני אומר את זה בכל מקום, זה להיות החברה שבונה את מערך הקוסמטיקאיות הארצי הגדול ואת המודל העולמי להפעלת מערכי קוסמטיקאיות סביב תשתיות טכנולוגיות ואנושיות, וזה משהו חדשני, שזה התמונה שאני רואה, ואנחנו בדרך לשם. אמן ואמן, נשתה לחיים לזה בערב. תודה רבה. תודה לך.